בוקר השביעי לעשירי מתחיל ב-6:23 בעצם, צבע אדום מסיבי. לא אמרתי, אני בתפקידי סגן רבש"ץ בקיבוץ, והרבש"ץ באותו יום היה בחופשה אצל ההורים שלו בירושלים. 6:23 בבוקר מתחיל צבע אדום מסיבי מאוד על תושבי העוטף, וכבר מעבר אליו. כמה דקות אחרי זה התחלנו לשמוע ירי נקל מאזור מחסום ארז. התחלנו להתפרס בקיבוץ, על הנקודות שלנו בקיבוץ, ושם בעצם צמד אחד שלצערי הרב, אחד מהצמד הזה פצוע ואחד הרוג בעתיד יותר, כאילו של הלחימה. אבל הם מזהים מאזור מחסום ארז, בין מחסום ארז לקיבוץ, זה שטח פרדס. הם מזהים טנדרים נוסעים, 2-3 טנדרים נוסעים. בהתחלה הם לא מבינים מה זה, הם מדווחים על זה בקשר. ואני אומר בקשר, חכו אולי זה צה"ל. כי חשבתי מחסום ארז, טנדרים לבנים, זה הגיוני שזה צה"ל. תוך כדי שאנחנו מתחילים להתאסף שם, הכוחות שמתחילים לחבור אלינו מהכיתת כוננות, אנחנו מתחילים לקבל, השער כחול שלנו מתחיל לקבל כמויות של צרורות אש. שם הבנו שזה אויב. אז הפקודה שנתנו בקשר זה אש. לראות בחזרה ולהתחיל להילחם. ובעצם התחלנו להגיב בירי אש. בדיוק כמו שלמדנו בהכשרה שלנו, ובאימונים שאנחנו עושים לכיתת הכוננות. והתחלנו להגיב בלחימה. מתחילים לצמצם לכיוון הקו בתים ראשון. עכשיו בשער כחול שלנו יש לנו צמד מאחורי בטונדה קטנה כזאת, שהם נלחמים וזורקים עליהם רימוני רסס ומטענים, ויורים עליהם מטולים. אבל לא ציפינו שיגיע דבר כזה מעזה לישראל, ובטח לא לקיבוץ שלנו, אפילו שאנחנו צמודי גדר. הציפייה שאני חשבתי עליה כל החיים שלי, זה היה אולי 3 מחבלים שיגיעו איכשהו. לא כמות כזאת של חוליות נוח'בה רציניות שיודעות להילחם ובאות לכבוש. זה טנדרים מפוצצים ממחבלים שהם פשוט באו מוכנים. גם מבחינת מספרית, הם יותר עולים עלינו בהרבה. אנחנו היינו כולה 10, בסך הכל. עולים עלינו בהרבה מבחינה מספרית, מבחינת ציוד נשק. הם באו עם פקלים, הם באו עם מקלע ועם צלף, והם באו עם רימונים, והם באו עם מטענים, והם באו עם RPG שירו עלינו על בית שם, שאנחנו עשינו שם איזה מבצע חילוץ, אני ועוד חבר שלי ביחד שהתנדב לעזור, כדי להוציא את הצמד משער כחול. זה באמת מבצע, לא יודע איך הצלחנו לעשות אותו. תאר לנו את המבצע הזה. בערך שעתיים אחרי הלחימה, שהצמד משער כחול כבר פצוע, מדמם, והוא לא מצליח כבר להילחם. בכל מקרה אמרתי לו, שמע, יש לנו את הצמד בשער כחול, אנחנו חייבים להעיף אותם משם. עכשיו כבר הגיע לנו פה כוח של 3 אנשים מאורנר, מקיבוץ אורנר, מהקיבוץ השכן, כדי לעזור לנו. מגיעים לשער כחול, מגיעים לבית הראשון, ניב אומר לחבר'ה מהשער כחול, אתם תהיו בבית הראשון בגינה, אתם נותנים מכת אש בפקודה, אני ועמית, אני והוא נכנסים לבית של משפחת רגב, שזה הבית מול השער כחול, ואנחנו, כשאנחנו נגיד את הפקודה, אנחנו נתחיל בעצם להגיב במכת אש כדי לחלץ אותם שהם יחלצו אלינו. הם הצליחו לרוץ, כמובן שבדקנו את זה, אם הם יכולים לרוץ, יכולים לזוז, אמרו לנו שכן. בחדר האחורי אנחנו כבר מתחילים יותר טיפה לחשוש, כי יורים עלינו כמות אש מסיבית, שאני לא זוכר דבר כזה. אנחנו מציצים בחלון, מקבלים כדורים. פותחים את הדלת, ניב מוציא את היד, רואה שהכל בסדר, מוציא את הרגל, רואה שהכל בסדר, לא מקבלים כדורים לשם, ומתחילים, בעצם פה אנחנו מתחילים כבר לפרק, להוריד מחבלים. ובעצם פה אנחנו מתחילים לתת מכת אש, המחבלים או מורידים את הראש, או מחוסלים, או נפצעים, זה לא משנה מה. ופשוט הצמד משער כחול מצליח להגיע אלינו. ברגע שהוא מגיע אלינו, אחרי איזה 10 דקות של אש, אנחנו מכניסים אותם לתוך הבית, נועלים הכל, ממשיכים לקבל אש מסיבית, מטורפת, על הבית, נכנסים לתוך הבית, לממד, עוצרים. וקיבלנו RPG לבית, שאני עפתי מהעדף, ניב בכלל קיבל רסיסים לפרצוף, הכל. ופה אני אמרתי, ניב, שמע, אני אומר לך, אני מעיף את המשפחה מפה, הבית פרוץ לגמרי, אין מצב שהם נשארים פה. המשפחה, תוך כדי שאני נותן מכת אש מסיבית, יוצאת החוצה, מתחילים לפנות אותם בזיגים גם, דרך הבתים, שיהיה משהו שיגן עלינו בעצם. ובסוף הגענו לחמ"ל. וכל הסיפור הזה לקח בסביבות השעתיים, כן? לא, שלא יהיה יותר חמאס, לא ג'יהאד, לא ארגוני טרור ברצועת עזה. כבר הופקרנו כמה פעמים, אני מרגיש נבגד. אני רואה את העתיד שלי, את העתיד של ילדים שלי בהרס. אני חושב שכל מה שקורה ב7 לאוקטובר צריך להישמר לדורות הבאים.
זה חלק מההיסטוריה של עם ישראל, שזה משהו שצריך להישאר כל הזמן. וחשוב לי שאנחנו נעשה את המלחמות האלה עכשיו, כדי שהילדים שלנו לא יצטרכו לעשות אותם בעתיד, בצורה יותר גרועה.